עופר חדד כתבל, אתה עם הסיפור הזה והתמונות? כן, אז מי שיצא מאזור התעשייה בתלפיות לכיוון בית צפפה יכול היה לחשוב שהוא נסע לזה ציר עוקף שהוביל אותו ישר לעיר העתיקה, אולי להר הבית, למסגד דלקסה. כיפת זהב גדולה נוצצת, אנחנו יכולים לראות, זו לא הכיפה המדוברת, זו המקורית, שמיד נוכל לראות. כיפת זהב גדולה נוצצת שצצה שם בחודשיים האחרונים. ביציאה, כאמור, מאזור התעשייה בתלפיות, אנחנו מבינים שיש מהומה קלה בעניין הזה מספר ארגונים, לך ירושלים, אם תרצו פונים לעירייה בעניין הזה. אנחנו מנסים להבין האם יש איזשהו יותר בנייה למיצג הזה שנבנה שם, אנחנו יכולים לראות את התמונה כאן, והתשובה שאנחנו מקבלים מהעירייה היא די מדהימה. המבנה הזה הוקם ללא היתר, ללא שום סמכות, אף אדריכל עירוני לא אישר את העניין הזה. בעקבות הפנייה שלנו, נאמר שבעירייה מודיעים שהם מתכוונים להוציא צווי הריסה, להגיש גם כתבי אישום נגד האחראים כן, בהקדם. נראה, זה התמונה הגדולה שאנחנו רואים כאן מעלינו, כן? כן? זו הכיפה החדשה הזאת. זאת כיפה החדשה שמזכירה את הקודמת, אבל לא בטוח שהיא תישאר שם לאורך זמן, לפחות כרגע ההחלטה של עיריית ירושלים היא להוציא לצו הריסה. אופיר, תודה רבה. תודה.